ימינו. אומר הרמב״ם, הזורע כלשהו חייב. אדם שזורע בשבת, אפילו כלשהו, כבר מתחייב בשבת. זאת אומרת, אפילו זרע, לא צריך כאן איזה זריעה של שטח שלם או של ערוגה מסוימת, אלא אפילו זרע אחד. אז זומר את האילן כדי שיצמח, הרי זה מעין זורע. זה ידוע שהאילנות, ברגע שרוצים שהם יגדלו יותר, צריך לזמור אותם. דהיינו לקצוץ את הענפים שלהם, כמובן בצורה מקצועית, ואז זה גורם לאילן שהוא יצמח הרבה יותר. בלי שתעשה את הזימור הזה, הוא יצמח בצורה מאוד חלשה. הדבר הזה הוא קיים בעיקר בענבים, ולכן זה נקרא מלאכת זומר, כיוון שהענפים של הענבים נקראים זמורות, אז לכן נקרא את המלאכה הזו זומר, שהוא תולש, שהוא קוצץ את הזמורות של הענבים. אבל באמת זה קיים בכל העשבים כולם, בכל הצמחים כולם, שאם אדם קוצץ אותם על מנת שיגדלו יותר, גם זה מעין זורע. אבל המשקה צמחים ואילנות בשבת, הרי זה תולד את זורע, וחייב בכל שהוא. דהיינו, שאדם שהוא משקה, אז זה נחשב תולדה של מלאכת זורע וחייב בכל שהוא. מה רוצה הרמב״ם לומר? מה ההבדל בין זומר שהוא אומר שזה מעין זורע, לבין משקה צמחים ואילנות שזה תולדת זורע? מה נפקמינה? נפקמינה היא שכשאדם זומר, לא בהכרח הוא מתכוון לזריעה. הוא יכול להיות שהוא זומר כי הוא צריך את הענפים האלה, ולכן הוא לא יהיה חייב משום זורע. יש הבדל במלאכות שבת בין מלאכה שהיא מלאכה ברורה. זאת אומרת, אדם זורע באדמה, הוא עכשיו זורע באדמה, לא יודע למה, כי הוא רוצה ללמד את הבן שלו איך זורעים, לא בגלל שהוא צריך את הצמח הזה. הוא עשה מלאכת זריעה. עכשיו אתה יכול לדון אם זו מלאכה צריכה לגופה או לא מלאכה צריכה, אבל הוא עשה מלאכת שבת. אבל כשאדם עשה זמירה, אם הוא התכוון שזה יצמח, זה זמירה. אם הוא לא התכוון, אז זה לא זמירה בכלל, זה מוגדר כמלאכה אחרת. זה חילוק שהוא מאוד יסודי בהלכות שבת. אבל גם איסור דאורייתא. מה? תלוי. אם לא הייתה לו כוונה, זה לא איסור דאורייתא. אדם שחותך עץ. אדם שהוא חותך עץ ואין כוונתו שהוא יצמיח, הוא מתחייב רק משום קוצר, הוא לא מתחייב משום זורע. רק... בסדר, אבל אם הוא מתכוון לזה שזה יצמח, הוא חייב שתיים. הגמרא אומרת, זומר וצריך לעצים, הוא מתחייב שתיים. מתחייב גם משום קוצר וגם משום זורע. וכן השורה חיטים וסעורים וכיוצא בהן במים. אדם לוקח חיטים וסעורים, שורה אותם במים כדי שינווטו, כדי לגדל אותם. הרי זה תולדת זורע וחייב בכל שהוא. גם שם אם הוא שם חיטה, אחת פעם היו לוקחים סמר גפן, מרטיבים אותו, שמים שם חומוס או שועית או כל מיני קטניות, כדי שינווטו, או כדי לגדל אותם סתם, או גם אם רוצים להספוך את זה לדיאטטי, יש קטניות שכשאוכלים אותם בפני עצמם הם גורמים להשמנה. אם מנביטים אותם במים, זה כבר משתנה. אז בכל המקרים האלה, אם הוא שם את זה בתוך המים, הרי זה חיה... לא, אז אם הוא שם את זה סתם שינבות בשביל לאכול את זה, לא. אבל אם הוא שם את זה כדי שיצמח, הרי שהוא חיה משום מלאכת זורע. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.